שלום, היי, שלום יוסף. שלום, שלום יעל. קודם כל היה מאוד נעים להכיר אותך בסדנה, סליחה, ולשמוע את ההרצאה שלך, היית ראשונה, מאוד נהניתי מההרצאה. תודה אה, רבה. גם אני נהניתי לשמוע אותך. האמת שאם היינו יכולים להקליט את השיחת הכנה שלנו הבוקר, היה בהחלט נהדר. היה נהדר, הייתה שיחה מרתקת. נצליח להביא אולי חלק ממנה לפה. אז קדימה. אז קדימה, אני אתחיל, אני אשאל אותך, באמת אתה איש מרתק, רב פעלים, אפשר לראות אותך ב, ב, בסרטונים ביוטיוב, כתבת שני ספרים, אתה מרצה, אתה מארגן ריטריטים, אתה איש הייטק, חוקר, יזם, באמת איש רב פעלים. ומה שאני רציתי ככה לשאול אותך, והייתה לנו את השיחה הזאת בבוקר, וזה ככה גם מתחבר לעולם שלי של ההיפנוזה, זה הנושא של החוויה החוץ גופית. זו חוויה שיש אנשים שהם חשים אותה רק ברגעי קיצון. אני חושבת שהיו כמה ניצולים מהנובה שדיברו על זה. זו חוויה מרתקת, מטאפיזית, ובאמת הקשר הזה בין המטאפיזי לפיזי, שאתה גם הוכחת וחקרת את זה עם המתמטיקה, שאתה מתעסק בה שנים, אתה דוקטור למתמטיקה. אז תספר קצת על החוויה הזאת, מה זה, האם אפשר ללמוד את המתודולוגיה? כן, קודם כל אפשר ללמוד אותה בצורה מסודרת, ולחוות אותה בצורה מסודרת, ולא צריך אה, כל מיני, מה שקרה, חומרי עזר כדי לחוות את החוויה, אפשר פשוט ללמוד ולתרגל את החוויה. אה, להמון אנשים בעולם, אני חושב שלפחות איזה שליש מהאוכלוסייה, אם לא יותר, חוויה כזו קורית לפחות פעם אחת בחיים בצורה ספונטנית. מה זו החוויה החוץ גופית? מה האלמנט, מה יש בה? חוויה חוץ גופית היא תחושת נתק מהגוף, זאת אומרת, יש המודעות, היא למעשה, היא סוליד, היא קיימת, והיא מסתכלת על הגוף, והיא חשה שהיא מנותקת מהגוף, והמודעות, יש לה את אותן תכונות פיזיות שיש לגוף. זאת אומרת, אותה מודעות היא נושאת את התכונה של לראות, לשמוע, לחוש, לטעום, לדבר, לחשוב. כל דבר שיש בגוף הפיזי, היא בעצם, יש לה אותה בגוף, נקרא לזה המטאפיזי. התחושת הנתק הזו היא תחושה אדירה, כי בעצם את משוחררת מכוחות הכבידה, את מודעת, ואת יכולה לעשות ניסים ונפלאות, את יכולה לעשות כמעט כל דבר, כאילו, בעזרת המודעות שלך. את רוצה לעוף, את עפה, את רוצה לאכול, את אוכלת, את רוצה לטייל בעולמות אחרים, את מטיילת, את רוצה לבנות עולמות, את יכולה לבנות עולמות, הכל תלוי ביכולת המודעותית שלך, ואת זה למעשה, בהרצאה דיברתי, זו אחת התכונות שתהיה, נרכוש האדם החדש, או האדם המתפתח, מורחב המודעות, לרכוש בעולם החדש. אז התחושה הנפלאה הזו, היא בהתחלה קורית לפעמים באופן ספונטני. לי קרתה באופן ספונטני בשנת 94, ביותר נסעתי באוטו, והמודעות שהתפצלה לשני חלקים, אחת ממשיכה לנהוג את האוטו, והשנייה מול שלוש ישויות שנראות לו מהעולם הזה, ואנחנו מדברים. ושתי המודעויות, סליחה, שתי המודעויות הן ב-full awareness וב-full control, וכל אחת מודעת לשנייה, וכל אחת היא גם עצמאית. תחושה נהדרת. אז האם אפשר לעשות את זה באופן שיטתי וללמוד את זה? כן. אנחנו עשינו קורסים בזה ואפשר, ויש המון ספרים בתחום, יש את הספרים של ביומן, יש את הספרים של רדוגה, יש עוד המון ספרים של מונרו, יש המון ספרים בתחום, זה תחום שהוא קיים, זה תחום עתיק, זה לא שאנחנו המצאנו משהו, אנחנו פשוט מגלים. אז בהחלט אפשר ללמוד ולעשות את זה. עכשיו, אני מבין שהתחום שלך הוא בתחום ההיפנוזה. נכון. אז חלק מהתהליך למעשה זה כמו, סליחה, זה כמו היפנות עצמי, כלומר חלק מהמודעות שאת יכולה ללמוד זה כמו היפנות עצמי. את בבוקר דיברנו ואת אמרת לי שאת נכון. עוסקת בדמיון מודרך, נכון? נכון, התהליך הזה בעצם של ההיפנוזה, אנחנו עושים אותו בעצם דרך הדמיון המודרך, אתה חייב את היכולת של הדמיון,
להפעיל בעצם את הדמיון, ואתה עושה את זה ממש מתודולוגית, מסודר, אתה מכניס את המטופל קודם כל להרפאיה מאוד עמוקה, ושוב, ולמה ההרפאיה? למה אנחנו רוצים לבסס את העניין של ההרפאיה, וזה בדיוק כדי קצת להפריד בין ההוויה לחוויה, בין המטאפיזי לפיזי, כלומר אני רוצה רגע להשתיק את הרעש של החושים מבחוץ, אני רוצה דווקא אותם יותר פנימה, יותר אז, פנימה למטופל עצמו, לחוויה הפנימית שלו, ואז להשתמש בדמיון בעצם בשביל לייצר עולם חדש פנימי. אם זה בענייני בריאות, אני ממש מגייסת את העולם הדמיון כדי להפוך את הדמיון, את המחשבה, שמתורגמת אחר כך לכימיה ולביולוגיה ולמסרים העצביים בתוך הגוף, כדי להוביל תהליכי ריפוי, כי באמת, כמו שגם אתה דיברת, המוח שלנו לא מבדיל בין דמיון למציאות. כשאני בעצם חווה תהליכים של בריאות, של אני רוצה עכשיו שמערכת העיכול שלי תעבוד יותר טוב, או הלב יעבוד יותר טוב, או כל דבר שהוא, או לשכך כאב, אני משתמשת באמת בתהליכים האלה של הדמיון, אני ממש מפעילה אזורים מסוימים במוח עם הדמיון שלי, כדי להשפיע על הגוף הפיזי שלי כרגע. אבל התחברנו בשיחה הבוקר גם על העניין המטאפיזי. כשדיברנו על העניין הזה שבהיפנוזה יש את האפשרות גם לעשות מה שנקרא future projection. כלומר באמת לדמיין את עצמך העתידי. עושה דברים מופלאים, אם אתה רוצה להשיג בריאות אז אותך בריא בעוד 5 שנים או בעוד 2 שנתיים. אם אתה רוצה להשיג אהבה וזוגיות אז אותך בזוגיות פורחת וטובה, וכולי וכולי, אין גבול לדמיון הזה. ואז באמת דיברנו על העניין הזה של כל התהליך, איך אני עושה את זה בתהליך של ההיפנוזה, שהוא נורא דומה לתהליך של החוויה שאתה מדבר עליה. נכון, אני רוצה רגע לנקודה שאמרת בדיון המודרך, למעשה זה הכל, אנחנו מדברים על שליטה במודעות. זאת אומרת, כשאת עושה טיפול בהיפנוזה, את למעשה נהפכת הבמאית של אותו מטופל, ואת מנחה אותו לטיפול, את הבמאית של הסרט שלו. עכשיו, בחלום, בוא ניקח עכשיו רגע, נלך עכשיו אחורה לנושא של חלום. בחלום יש לנו כמה מצבים של רמות של חלום, או רמות מודעות בחלום. אז יש לנו את הרמה הראשונה, שהחלום הוא אקראי, קופצות תמונות, אין לך שום שליטה על החלום, אין סדר, ולפעמים את קמה בבוקר ואת זוכרת פיסות קטנות של החלום, כי אותה חוויה מודעותית לא ירדה ונצרבה כתבניות נוירונים בבוקר. ישנה רמה יותר גבוהה, נקרא לזה, קוראים לזה לוסיד דרים, שבו החוויה שלך היא בבוקר היא נצרבה לתבניות נוירונים, והחוויה שלך היא נזכרת בצורה יותר טובה, ואת זוכרת את כל החוויה. אמנם, את עדיין לא ברמת שליטה, אבל את ברמת מודעות, בתוך החלום ברמת מודעות מאוד כמו עירות, אבל את לא שולט. כמו, יש איזה במאי מטאפיזי, שהוא מסדר לך את הסרט, ואת או השחקנית, או גם יכולה להיות הצופה, וגם השחקנית, משחקת אפילו כמה דמויות, אבל את לא במודעות מלאה, במובן הזה שאין לך שליטה. יש רמה יותר גבוהה, ועדיין היא בחלום, שאת נכנסת למצב חלום, וגם את נהפכת לא רק בלוסידרים, אלא גם הבמאי של החלום. כלומר, את כבר שולטת בחלום, ואת אומרת, אני לא רוצה לראות את המראות האלה, אני רוצה לשנות למראות אחרים, אני רוצה את אותו סין, אותן תמונות, להחליף בתמונות אחרות, אלא לפגוש ישויות כאלה ואחרות, עד כבר הבמאית של החלום הלוסידרים. ישנה רמה עוד טיפה יותר גבוהה, היא כבר קרובה למה שאת עושה. זאת אומרת, האדם הוא לא נכנס לשינה, הסנסורים הפיזיים שלו עדיין בעירות, או שאפילו בעירות חלקית, והוא מצליח לחוות מין חלום כזה, או שזה כבר נפח לחוויה חוץ גופית, והוא בעצם תחושת נתק, כאשר בשתי החוויות הוא בשליטה, גם בחוויה מחוץ לגוף, וגם בחוויה בחוץ בגוף, הוא בשליטה. ישנם עוד רמות יותר גבוהות שיכול לעשות את זה
עם מפגש רב משתתפים, כמו לעשות זום מטאפיזי, שזה מה שעושים ישויות מורחבות מודעות, זום מטאפיזי, מפגש כמו שאנחנו עושים, ברמה מטאפיזית, כאשר הפיזי שלנו גם קיים, יכול להיות שהוא אוכל בבוקר, ארוחת בוקר עם בני המשפחה, והמטאפיזי מודע, ועושה את אותה שיחה שעכשיו אנחנו עושים, זו מטאפיזי. אלה רמות שאנחנו חייבים ללמוד, להתגבר ולהכיר אותם כחלק מההתפתחות המודעותית שלנו, או מודעותות רוחנית שלנו. נכון. זה מרתק לגמרי, כי זה משהו שאפשר לתרגל. אתה גם עושה את זה בריטריטים שמדי פעם אתה מארגן, אתה ממש, יחד עם השותפה שלך, מה שמה, דוקטור? דוקטור אלה שיימן. אלה שיימן, ממש מלמדים את השיטות. זה אומר שלכולנו, לרובנו, יש את היכולת הזאת על ידי תרגול חוזר ונשנה, וגם העניין הזה של הפתיחות הזאת, של הפתיחות שאנחנו רוצים, הסקרנות. אני קוראת לזה סקרנות, באמת, וכשיש לנו אמון, אמון גם בעצמנו וגם בתהליך, ללמוד אותו ולעשות אותו, זה מרתק. אני עושה את זה בעצמי. דרך אגב, נכון שאני הבמאית של הסרט של המטופל, אבל אני לא הבמאית היחידה, אנחנו במאים בשיתוף. אנחנו בונים ביחד את התסריט, ואני מלמדת את המטופלים את התהליך הדידקטי, כדי שאחר כך כשהם מתרגלים בבית, וגם הם נפרדים ממני, אני בסך הכל זה היפנוזה, זה כלי לטיפול עצמי, הם לומדים את התהליך, הם יכולים לעשות אותו לבד אחר כך, ואז מטופלים שלי אחר כך, אחרי שנים שאני פוגשת, שהם חוזרים אליי, השתמשתי בכלי הזה, והשתמשתי בכלי הזה, וזה עזר לי לפה, וזה עזר לי לשם, וזה בדיוק מה שאתה אומר. ברגע שאתה מלמד את הכלי הזה, של לשלוט במטאפיזי, בחוויה המטאפיזית שלנו, אנחנו יכולים לשלוט וללמוד לתרגל את השליטה הזאת. נכון מאוד, ממש ככה. אני אתן לך דוגמה עם הנכדים שלי. הנכדים שמגיל 4, 6, ויש את הנכדה שלי שהיא בת 14, ויש עוד כמה נכדים. אבל הם הקטנים, נתתי להם תרגילים. תרגיל אחד שאמרתי להם, אמרתי, תסתכלו על תמונה, תסתכלו על כל פרט, ותעשו את זה כל הזמן באופן קבוע. אחרי שאתם רואים את הפרטים, תעצמו את העיניים, תשחזרו את הפרטים. כל הזמן תשחזרו את הפרטים. למה? כדי לשפר את אותה ראייה מטאפיזית. אחר כך אמרתי להם, בנושא תרגיל אחר, תבחרו מסלול בבית, איזה מסלול שאתם רוצים, תלכו את המסלול, תזכרו טוב את המסלול, תעצמו את העיניים, ותעשו את המסלול כאשר עיניכם עצומות. למה? כדי שתתחילו לראות עם העיניים המטאפיזיות. אתם מתחילים לפתח את הראייה המטאפיזית. אותו דבר אפשר לעשות עם שמיעה, אפשר לעשות עם כל תחושה. ככה מפתחים את התחושות המטאפיזיות שלנו, ואז בחוויה חוץ גופית אנחנו פשוט נהיה מיומנים. אנחנו יודעים, נסתכל על פרטים, נבנה את הפרטים, נדע ללכת, נדע לעשות, נדע לעוף, נדע כל. זו אחד הדרכים להתחיל לשפר ולהתחיל להיות מודע. דרך אגב, בסופו של דבר מגיעים לטלפתיה, תקשורת טלפתית, שזה פשוט, זה. החוויה החוץ גופית, חלקה היא גם תקשורת טלפתית, כי אני יכול לדבר עם ישויות אחרות, אנשים אחרים, תקשורת טלפתית. היתרון בתקשורת טלפתית זה שהיא לא מותנית בזמן. אין זמן ואין מרחק. אז אני יכול לדבר עם מישהו מעבר, או מישהו מעתיד, או מישהו מעולם אחר. וזו תקשורת של ישויות מורחבות. זה ממש מרתק, זה להגיע לרמות כאלה, ואתה הגעת אליהם, זה פשוט מדהים, אתה הגעת לעולם עם המתנה הזאת. שזה פשוט כישרון על. לי זה קורה כשאני מטופלים אחד על אחד בחדר שלי, בקליניקה, אני יכולה לראות ויז'נים, אז כמובן ככל שאתה מתרגל את זה יותר, אתה רואה את זה יותר. המרצה שלי, המורה שלי, דוקטור דאי נצר, שלמדתי אצלו, הוא ממש מספר איך הוא היה רואה זיכרונות של המטופלים, בלי שהם היו מדברים איתו על זה, תוך כדי סשן היפנוטי. אני למשל רואה ויז'נים, אני רואה תוך כדי התהליך, סיפרתי את זה בחדר, מי שנכנס לחדר אחר כך בכנס, אז סיפרתי כשעשיתי תהליך עם מטופלת שלי, והובלתי אותה, מה שאנחנו קוראים ל-age regression, למכונת כביכול זמן שאנחנו הולכים אחורה, יש לזה כל מיני טכניקות, הובלתי אותה בשביל
עם מלא פרחים יפים, וממש תיארתי לה את השביל עם הגדר הלבנה. כשהוצאתי אותה מהסשן ההיפנוטי, היא אמרה לי, איך ידעת לספר על השביל הזה? השביל שהוביל לבית שלי. עכשיו, אני לא ידעתי על השביל הזה, אבל זה העניין באמת של איזשהו סוג של טלפתיה שקורית כשאתה נמצא במרחב שהוא מטאפיזי, הגלי האלפא האלה, שאני קצת טיפה מעל, אבל אני יחד עם המטופל, אני יכולה לקלוט דברים ברמה שהיא לא חושית, היא ברמת הידיעה. שזה מרתק. אתה מדבר בכלל על level אפילו עוד יותר גבוה, שאפשר גם ללמוד אותו. זה... הכל אפשר ללמוד. זה בדיוק ככה. הרחבת מודעות, בסופו של דבר הכל מדובר בהרחבת המודעות שלנו. הרחבת המודעות שלנו היא פשוט להיות מודעים לדברים נוספים שאנחנו לא מודעים קרוב. אז יש כל מיני אנשים מספרים, תשמעו, אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות. זו הרחבת המודעות. היא פשוט למידה. אנחנו מלמדים את המערכות הנוירונים, ודרך אגב, שאנחנו מלמדים, אני אומר, ה-DNA שלנו זה מכונת רישום. זאת אומרת, הדברים נרשמים, וזה עובר בגנים לדור הבא. התכונות האלה אחר כך נכנסות, ומושרשות בדור הבא שלנו. לכן, אנחנו חייבים להמשיך להתפתח גם למען הדור הבא. ההתפתחות שלנו בהרחבת המודעות היא חייבת להיות היום ברמה המטאפיזית רוחנית, כדי שמעבר למה שאנחנו נוכל לדבר תקשורת טלפתית, אנחנו נראה שמרחב המודעות מכיל אינסוף עולמות. עולמות. אנחנו נדע לדפדף בין עולמות, כמו שאנחנו מדפדפים בטלפון, בתמונות. שאנחנו נדע לדפדף בין התמונות בצורה כזו, כך העולמות, נדע להיכנס לכל עולם שאנחנו רוצים לחוות אותו. נדע לעשות את זה גם באופן פיזי. נדע לעשות את זה באופן פיזי, לא רק מטאפיזי. אנחנו נבין את הקשר הפיזי-מטאפיזי. בהרצאה שנתתי, ההקצרה הזו על 10 דקות, רבע שעה, דיברתי על פורטלים. פורטלים, כן. בונים פורטלים, זה בדיוק זה. אז המציאות היא נהפכת גמישה. היא פשוט גמישה. ואנחנו יכולים לתכנת אותה, לסדר אותה, כמו שאנחנו רוצים. ישויות מורחבות מודעות, בונות עולמות בעזרת המחשבה. המחשבה, ככה זה, ואז את רואה החללית טסה בחלל, היא נוצרה על ידי חשיבה מודעותית של המתכננים שלה, יכולה להיות חשיבה בתחום התדר, וממנה נוצרת החללית, אותם דבר פורטלים, וככה היא נוהגת, ככה היא זזה. זה הרחבת המודעות. עולם חדש, אינסופי, אדיר, שיפתח לנו. זה מדהים, שמאחוריו יהיה מעבר לוויז'ן ולחזון, הרי אנחנו יודעים שיש הרבה אנשי ויז'ן וחזון, אבל גם המדע מצמצם היום את הפער בין ההגשמה של הוויז'ן, כלומר, ז'ול ורן שכתב בספרים שלו, באמת דברים מופלאים, הוא לא זכה לראות את זה בגלל שהיו צריכים לעבור באמת המון שנים, מאות שנים, כדי שבאמת המדע ידביק את הפער. אבל היום אנחנו בקפיצות קוונטיות גם בזה. גם בעניין של המדע, של היכולת שלנו לבנות באמת את אותם פורטלים, כמו שאתה אומר. מה זה מדע? כאילו, בסופו של דבר, מה זה מדע? בוא נלך למה. אני מתמטיקאי. אני מסתכל, אני יודע ניקח, יש במתמטיקה טנסור של איינשטיין. טנסור של איינשטיין מגדיר את הקורדינטות, מערכות הקורדינטות, בכל מיני מקומות ביקום. זאת אומרת, הן קורדינטות מקומיות. והטנסור זה פונקציות מקומיות שבתוך המטריצה. אז אני אומר לך, אני לוקח מטריצה מסוימת כזו, שם פונקציות, וזה לא משנה, כל עוד הן מה שנקרא רגולטוריות, הן לא סינגולריות, שם פונקציה כזו, אני יודע שיש פיזיקה שמקיימת את אותו טנסור, וזה לא משנה אם אני רואה אותו פה או לא כאן, אני פשוט יודע שהוא קיים. לכן, מרחב המודעות, אותו מרחב מטאפיזי, הוא לא רק שהוא אינסופי, uncountable, הוא שלם. שלמות אומרת שכל מצב שאת חושבת עליו, הוא קיים. לכן אם אני בונה מטריצה כזו של קורדינטות, של יקום מסוים, משהו כזה, אני יודע שהוא קיים. מתוך השלמות המטאפיזית, הוא פשוט קיים. לכן המדע, כשאני מסתכלת על המדע, את יכולה ללכת במדע, מישהו חוקר את הקורדינטות שהוא מסתכל עליהן מתוך הפיזיקה,
הוא בא מלמטה, ומישהו אמר, לא, לא מעניין אותי לבוא מלמטה, אני אבנה כל קואורדינטות שאני רוצה, כל פיזיקה שאני רוצה, אני אבנה את הפיזיקה. כל עוד מקיימת את חוקי המתמטיקה ולא שובר אותם, אני יודע שיש פיזיקה כזאת. יש פיזיקה כזאת. ויום אחד אני אצא לטייל בעזרת בחוויה חוץ גופית באותה פיזיקה. מרתק. לא שאני מבינה את הכל עד הסוף, אבל זה מרתק. אבל זה רק אומר לך המדע, כאילו, המדע, אבל מה שאמרת עכשיו זה המדע. אתה יותר נכון, מבין אותו זה המדע, ברמה. אבל להסתכל עליו בצורה אחרת, כן. להסתכל עליו נכון, דווקא אבל אתה אחרת. משתמש במתמטיקה שאתה מבין בה לעומק, כדי באמת להוכיח גם את זה, שזה באמת, זה קשור לכוחות הפיזיקליים והמתמטיים שקיימים ביקום. זה נכון, אבל את לא חייבת לדעת מתמטיקה כדי לבנות עולם. נכון, בוא נכון. אני אתן לך דוגמה, באמת, בחוויה חוץ גופית. באמת, אני בונה עולם, ואחר כך גם הצטרפה אלה לאותו עולם, ואנחנו בונים אותו. ואני בונה עולם. אני לא צריך לדעת מתמטיקה לבנות עולם. עכשיו, אני רוצה לבנות דמויות בעולם. כל מה שאני צריך לעשות, אני רוצה להגדיר את התכונות שאני מבקש שיהיו להם בדמויות. אז אני הבנתי שתי תכונות. אחת שחמלה ויצירה. ואני לא רוצה קנאות. אז זאת אומרת, אני מחקתי את התכונה של קנאות, אין, ויש שפע של חמלה וחפע של יצירה. מספיק שיש את שני אלה, אני אומר לך, העולם... העולם יהיה לגמרי אז עכשיו, רגע, מקום שאני בונה את מצוין הדמות, להילחם בו. אז אני חושב שאני בונה את הדמות, האם אני צריך עכשיו לחשוב כמו רופא, הוא אומר, אני צריך לבנות את הכליות שלו ומערכת הדם שלו? לא. מבחינתי יש ספרייה מטאפיזית, אני בונה את הצורה, שולף את הדמות, שם אותה שמה, היא כבר קיימת. כל המערכות שלה קיימות, אני לא צריך לבנות אותן, אני צריך לדעת שאם יש, אני רק צריך לתת את התכונה המטאפיזית שאני רוצה, לא את התכונה הביולוגית. נכון, נכון, אתה התכונה בונה את המטאפיזית. התכונה המטאפיזית שאתה רוצה, כל השאר כבר ישלים את עצמו לבד, זה בסדר, משתדר. כי על זה אתה שם את הפוקוס, והאמת שאני משתמשת בתהליכים של ההיפנוזה, העניין הזה של הנוירופלסטיות, דיברת על הגמישות הפיזית, כדי לייצר בעצם את היכולת המטאפיזית. אז באמת אני עובדת על העניין הזה של הגמישות עם עצמי, דרך אגב אני עושה עם עצמי תהליכי ריפוי מדהימים, כדי להגיד גם לצופים שלנו, ככל שמתרגלים זה עובד יותר מהר. כמו אתה מתורגל בחוויה החוץ גופית, אתה עושה את זה כמעט על בסיס יומיומי, אמרת לי הבוקר. כמעט. כן, היום לא פחות, אבל בתקופה של זה הייתי ביום יומי. בתקופה. היום לא פחות, היום זה יותר המיומנות הזאת מדהים. היא מיומנות נרכשת באמת, והיכולת הזאת היא באמת לדמיין את מה אני רוצה, זה לא למה אני רוצה ברמת הצורה, אלא ברמת המהות. נכון זה מאוד. אני גם יכולה לעשות בתהליכים שאני עושה עם המטופלים. אתם לא יודעים מה אתם רוצים להיות בעוד 5 שנים. אתם לא יודעים מי יהיה הבן זוג שאתם תרצו להיות איתו בעוד 5 שנים, או אתם לא יודעים. אתם יודעים מה המהות. אתם רוצים להיות בריאים, אתם רוצים אהבה, אתם רוצים חמלה, אתם רוצים חיבור, אתם רוצים שייכות. כל מה שאתם רוצים אפשר לדבר על המהות. ואת זה להביא, את העניין של המהות לחוויה המטאפיזית, בלי צורה. הצורה תתגלה. אני רוצה להעיר לך משהו, להוסיף, לא להעיר, להוסיף, סליחה, בנושא של המוד שאת נותנת למטופלים, אני גם מציע, כי אני גם עוסק בהתכוונות, ובספר יש הרבה, פרק שלם על סימבולים, ועל התכוונות של סימבולים. חשוב מאוד לרשום את ההתכוונות, כי מה שאת אומרת, תתכוון למה אתה רוצה. חשוב מאוד לרשום את ההתכוונות ושהיא תהיה מדויקת מה הוא רוצה. כשהוא רושם את ההתכוונות, הוא רושם שהוא למעשה בונה את הסימבול שלו. וכשהוא בונה את הסימבול שלו, חשוב לתת מה שנקרא הוראות הפעלה לסימבול. איך אתה רוצה שהוא יעבוד? מישהו יכול להגיד, תשמע, אני לוקח את הסימבול הזה, ואני שותל אותו בגינת, תחת עץ הזית, ויחד הוא יגדל עם עץ הזית שלי. או אני, לא יודע, יש כאלה ששורפים אותו ושילך באוויר, תן לו, או שאני אשב ואני אקרא 3 פעמים בשבוע את הסימבול שלי. תן את הוראה לסימבול שאתה בונה, שזו ההתכוונות. כלומר, זה לא מספיק להגיד, פעם אחת שמתי, אלא אתה חוזר. לא, חזרתיות. נכון, למה מתפללים 3 פעמים ביום? למה לא פעם אחת להתפלל ונגמר? חלאס. בדיוק, זה בשביל לעשות באמת, כמו שאתה אומר, להוריד דאונלודינג את התוכנה, את המטאפיזי לפיזי. אנחנו רוצים באמת להוריד את החוויה המטאפיזית לפיזי, למוח שלנו, לתאים, לגוף, כדי שזה באמת גם
יהיה לזה פרוג'קשן במציאות שלנו פה, הארצית. נכון? אז מה שאת אומרת, עוד דמיין אותך שמה בעוד 5 שנים, תראה איך אתה הולך להיות, מה תהיה, לרשום, אני לרשום מציע ולחזור על זה. לרשום, לתת הוראות הפעלה, שהוא ייתן, הוא כן, ייתן הוראות כן, הפעלה, מה הוא רוצה? לגמרי. לחזור על זה, לחזור על זה כל הזמן, כמו זו בדיוק. התפילה שלו. הרפטישן הזה בסופו של דבר גורם לחוויה הזאת להצטרף בתאים ולהפוך, ובגלל שאין הבדל בין מציאות לדמיון, מבחינתנו המוח שלנו והגוף שלנו חי כבר את המציאות העתידית הזאת עכשיו. נכון, זה כוחה של התכוונות, כוחה של נכון? התכוונות. כוחה של התכוונות. אני רוצה, אם יש לך זמן, 3 כן. דקות סיפור 3 דקות קטן, נשאר לנו, על נסכם. כוחה של התכוונות. בחברה הקודמת שהייתי, נסעתי לסצ'ואן בסין, והיה שם, נפגשתי עם איזה מישהו שחיפשנו שישקיע בחברה, לא משנה, ובערב הוא שלח את העוזרת שלו, ועוד מלווה לעוזרת שלו שהייתה סטודנטית לרפואה שנה 5, והלכנו למסעדה יפנית, ואנחנו יושבים במסעדה, ואני אמרתי להם, אנחנו ברגע זה, על השולחן הזה, בשעה הזו, אנחנו החברים הכי טובים שיש לכם בעולם. אין לכם חברים יותר טובים משלושתנו, ואנחנו בכלל לא מכירים אחד את השני. אנחנו הכי טובים בעולם. וכל אחד עכשיו תרשום, אני גם, כל אחד ירשום, מה הוא רוצה, מה הכוונה שלו שהוא רוצה שיהיה לו בחיים, מה הוא רוצה. אז אני זוכר, נון, קוראים לה בחורה, העוזרת של המיליארדר הזה, היא ממש, אני מתביישת, אני אומרת לה, אבל אני החבר הכי טוב שלך בעולם עכשיו, והבחורה שיושבת, היא החברה, אין לה חברים יותר טובים, את יכולה כל מה שאת רוצה. אז היא כתבה, היא אמרה, שמע, אני בת 32, אני רוצה זוגיות ואני רוצה ילד, אני רוצה זוגיות ואני רוצה ילד. אמרת לה, אין בעיה, תרשמי. אמרת, אני לוקח את זה אליי, אני קובר את זה בבית שלי, תחת עץ הזית, זו הכוונה שלי שזה מה שיהיה לך. וזהו, היא רשמה ולקחתי את זה, הגענו לארץ, אני שכחתי, זה היה בארנק, אני אומר, אחרי חודש נזכרתי, רצתי מהר, עץ הזית בבית, שתלתי אותו, סגרתי, השקעתי, ובזה ההתכוונות יצאה לדרך. אני חושב שעבר איזה 2, משהו כזה, יום אחד אני רואה אותה קופצת לי בפייסבוק עם תינוקת ביד. ואז אני שולח לה מסד, ואומר, תגידי, שאנחנו נהיינו, היא אומרת לי, אני מחפשת אותך, אני מחפשת אותך שנה כבר יותר, אני מחפשת אותך. הנה, יש לי, זה קרה. הנה זה קרה. הנה זה קרה. שנינו התכוונו, כלומר, והכוונה שלה הייתה, יחד עם הכוונה שלך, לגמרי. והכוח של המטאפיזיקה, של להזיז דברים בעולם, ואתה מדבר על דברים מרתקים, וואו, אני רק מחכה לעתיד שיגיע כבר. זה יהיה עולם עתיד מרתק. הגיע. זה עולם מרתק, וברגע שיהיה ריטריט נוסף שלך, אני באה. שתדעו לכם שהוא גם מעביר קורסים על טלפתיה ועל חוויות חוץ גופיות. אנחנו יודעים, אני עומד, עוד לא עברתי, אני רוצה לעשות את הקורס הראשון מתכנן. בטלפתיה. כן. אז הפרטים שלך בטוח אתה תשאיר, גם הפרטים שלי, יש לכם אותם, ויוסף, היה תענוג, גם לדבר איתך הבוקר וגם עכשיו, אתה איש מרתק. תודה רבה, גם תענוג לדבר איתך. אני מאוד שמחתי לשמוע על הטיפולים שהם מאוד עוזרים, אני גם מאמין בהם, זאת אומרת, אני מאוד מאוד מאמין בטיפול הזה, אני מאמין בטיפולים הוליסטיים, לא כימיים, אני פשוט לא מאמין בטיפולים כימיים, אז הרפואה העתידית תשתנה מרפואה פולשת, לא רק לרפואה לא פולשת, אלא רפואה משחזרת. הרפואה תהיה רפואה משחזרת, זאת אומרת, אורגן פגום, שגם לא יהיה, בסוף הזה לא נהיה חולים, אבל אורגן פגום, פשוט משחזרים אותו, לא צריך להיכנס לחתוך זה, אז לא תהיה רפואה, הרפואה פולשנית תשתנה לרפואה משחזרת. מדהים, מדהים. אני מחכה כבר לעולם המרתק הזה שנגיע אליו. תודה רבה, יוסף. תודה רבה לך, תודה רבה על הזמן, תודה רבה.